אני יכולים יחדיו לחיות שנים. סיפוק מנטלי והדדי, להיפרד מהפרברים. אתה ואני, את ואני, יכולים לבקר במזרח ברלין ובוורסאי, אופניים בניו יורק רוכבים. זה נהדר, יחדיו יהיה כל נהדר. מה שתגיד תאמר את אוקיי, נלך למוזיאון ביום היי, נלך להצגות בברודווי ובסלון קומה אכבוש אגדל זקן, משקף יפה, ונסתובב במרכז פומפידו, נאכל שם קרפ, ונעשה יחדיו קעקועים מגניב כזה, ונגן רק תקליטים. לא ניפרד, באומנות יחדיו פה נהנה. ואז גם תקשיבו, אתם לא חייבים לברוח מהבית. לא ברחנו, הלכנו בצורה נאותה. לא.